מאיה ואילן, באתם בשערי מוסך שי, בהצלחה חברים. שלום. שלום, מה שלומך? תביא טוב. היי, פשוט התחמם לי. מה זאת אומרת התחמם? טוב מאוד מאיה, זה בדיוק הסיפור. רתח? הוא התחמם לי. רתח? הוא הגיע עד לא, הסוף? הוא לא רתח, אני פשוט נורא נזהרת בחיים. הוא התחמם לי. אין בעיה, טוב, בוא נפתח כרטיס לא, עבודה. לא. אני אותו פה ליד הקיר, צמוד לפז'ו, אני כבר... טוב. אוקיי. הבחור יש לו הרבה כריזמה, אה? אני רואה פה כמה וכמה בעיות. מה אתה רואה? כמה וכמה בעיות, אני כבר מודאג, הוא רק פתח המכסה. עוד לא הסתכל. מישהו החליף פה צינור מים עליון לדעתי, והחליף פה את אבל הוא הבנדים. מזהה נכון את אנחנו החלפנו את שני כן. הבנדים האלה, כל מה שאומר נכון, החלפנו כי בנדים האלה אי אפשר לשחרר אותם המקוריים. לסגור, והבנד הזה משוחרר לגמרי. זה נכון. שלב ראשון. יש לו עין לבן אדם. אוקיי. זה אחד. דבר שני, אין פה גרם מים באוטו. אני כבר מריח שהאוטו הזה רתח. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נבדוק את המערכת בלחץ, ואני אצור אתכם קשר טלפוני ואני אתן לכם הצעת מחיר לתיקון. תאשרו לי, נתקן, תשלמו, אני אביא כסף לקבלן, נבנה עוד קומה בבית. הוא הולך לבנות עוד קומה, תשמע, אני מקווה שזה סוג של הומור, ואנחנו לא הולכים להיפרד פה מכמה מאות שקלים. ישראלי, אתם רשאים לנסוע לדרככם, ברגע שהאוטו ייכנס לעבודה אני אהיה איתכם בקשר. אחלה. יאללה, בואו. טוב, תודה רבה. אז מה, הוא בונה עלינו בית או רק פרגולה? תגיד, מה היה לנו שם? כלום. מה זה מה זאת כלום? אומרת? הבנק שהראיתי לך, והפקק של הרדיאטור. הוא ענה, מה אתה אומר? הוא פשוט ענה. אומר, ציפית לחבילה. אני לא ציפיתי לכלום, אתה יודע. לא, זה... מה? 216 שקלים. שמע, זה בסדר גמור. עבד, חיבר את המכשיר, לקח זמן, בסדר גמור. תשמע, זה היה חוויה אמיתית, מהירה, מקצוענות. 100%. האי זיהה את התקלה מיד. אמינות? לא יכול להיות מתח יותר אותנו טוב. טיפה, אבל היה בסדר. סיפר בדיוק והמחיר? בסדר גמור. אני אזיק את הגזרת הראשונה של המסך. אמא, גם אנחנו באים, יש לך ילד צדיק. חתיכת ילד זה. אהלן, שלום, מה העניינים? אתה יודע למה אנחנו פה? לא. בוא נראה לך. אני רואה פה כמה וכמה בעיות. אני כבר מודאג, הוא רק פתח המכסה. תשלמו, אני אביא כסף לקבלן, נבנה עוד קומה בבית. הכל מטורף, עבר לך על הזמן. עוד הרזיתי באיזה חצי קילו. יש לך ילד צדיק. חתיכת ילד. שיחקת אותה. תודה רבה. בן כמה אתה, שי? בן 17, שנה במוסך, לפני זה עסקתי בדוגמנות. אני בן 36, עצמאי משנת 97. בלי הצוות שאיתי, אין לי הרבה מה לחפש פה. חנה, תתני את המדליה לילד. זה יעבור לי בראש. אוקיי. רבי, תשמעי, אני לא ארחיב בדיבור, נמצא אצלי צוות צילום של התוכנית יצאת צדיק מערוץ 2 של חיים הכט. קיבלתי עכשיו מדליה שאני צדיק וקיבלתי גם פרס. חולה עלייך. את תראה אותי בטלוויזיה, אבל לא הצלחתי להכניס את הבטן, מה אני אעשה? תודה, אחרי זה אני אדבר איתך בבית. תודה, ביי.